אז יעקב מתקן תפילת ערבית. תפילת ערבית היא תפילה של הלילה. לילה תמיד בחסידות, בקבלה, זה תקופה כבכל קשה יותר. דיברנו לפעמים, משום יללה, חושך, גלות. יעקב מכוון לתקופה הזאת. התקופה נקרא זה בגדול שלנו. שאדם צריך, אז הוא מתקן תפילת ערבית. יעקב אומר, אתה יודע איך אתה רוצה איך להצליח בדור שלנו? תתמקד בעשה טוב, באפרן אלוקים, באפרים. תתמקד באפרים יותר. תהיה יותר מוסיף והולך. אל תלך על הצד השלילי, מה לא. תלך על מה כן. אחרי שעשה מה כן, יהיה יותר קל לעשות את מה שלא. אני אסביר מה הכוונה. אני זוכר שפעם הייתי ברטורנו, מרכז גמילה שם, לתת הרצאה, כאילו, לא... בכל זאת. עשר ספק, צריך... וגם, סתם, צריך למד זכות על אנשים. גם אם אתם שומעים את זה... היה פעם איזה זוג שיצא לחתונה. אין להם רכב, הזמינו מונית. נכסים למונית, והייתה להם חתולה בבית. אז הם לא משאירים אותה לבד בבית, כי היא מתחילה לקרוא, היא משועממת, או זה, מתחילה לקרוא, זה... אז הם מוצאים אותה בבית, שהם מוצאים למקום, אין אף אחד בבית, מוצאים אותה. הם באים, המונית מגיעה, מצפצפת להם, האישה יוצאת, הבעל יוצא איתה, ופתאום החתולה נכנסה הביתה חזרה. אז הבעל נכנס להוציא אותה. אז האישה נכנסה למונית, בינתיים המונית מחכה, נו, מה קורה, איפה בעלך? עכשיו, היא לא רצתה להגיד לנהג מונית, אין אף אחד בבית, ולא רוצים שהחתולה תישאר לבד, אין אף אחד בבית, שם מתקשר למישהו, אין אף אחד בבית. אז היא אמרה, לא, בעלים שלי נכנס להגיד שלום לאמא שלי, כבר חוזר. הבעל חוזר אחרי 5 דקות, נכנס למונית, איזה קרצייה זאתי, התחבל לי מתחת למיטה, תאמין לי, אמא כן, מה אתה הוצאתי אותה, אני הראיתי לה מה זה, שתהיו פחותה. הנהג מונית? נראה לי 100, זה הלימוד במשפחה, אתה מבין? אתה רואה? תלמד זכות, תלמד זכות? מה אתה, למה לפרוץ למסקנות, מאיפה אתה יודע? קיצור, אז... כשהייתי ברטורנו, אחד החבר'ה המחורים, הוא כבר היום נקי, בחור שכבר נקי, ברוך השם. והוא אמר לי שלמה הוא התחיל להיות מחור. הרי אף אחד לא רוצה את זה, זה לא... אתה קם בבוקר, בא להיות מחור. בוא נחפש מה להיות מחור אליו. לא. זה בריחה כלשהי, בסדר? זה מילוי חיסרון, מילוי צורך מסוים. הוא סיפר שבגיל 9 נפטרה אמא שלו, לא לאף אחד מישראל. זה יצר אצלו חלל נורא גדול. צער ש... שהוא לא צריך להשתקם מזה. יום אחד הוא היה מסיבה עם חבר'ה. ומישהו אחד החבר'ה אמרו, בוא תעשן משהו. תעשן גרס, משהו. אז הוא ישן. פעם ראשונה, הוא אומר, תחשוב שזה כמו צלצולים באוזן? פעם ראשונה, היי, אני לא שמעת את הצלצולים. לא שמעת את הצלצולים. ישנתי את הדבר הזה, אני לא שמעת את הצלצולים. יואו, איזה כיף, איזה כיף. פעם ראשונה בחיים שלי, אני מרגיש משוחרר. אין לי צלצולים באוזן. אז הדבר הזה גרם לי את זה. אז אתה רוצה עוד מהדברים האלה. אבל יש כלל באדם. הכלל באדם, שכך אומר הפסוק, והנפש לא תמלא. אדם בחיים לא יגיע לסיפוק. מדברים גשמיים, בחיים לא תגיע לסיפוק. תמיד תרצה יותר. לשון חז"ל, יש לו מנה, רוצה 200. כן, סיפרתי לכם את זה פעם. נגיד, אני רוצה, היום ידעים שכבר גדולים, זה כבר לא עובד, אבל פעם, נגיד, עשו מעשה טוב, ותתתם קוביית שוקולד מריר. פעם ראיתי שוקולד מריר, שוקולד מריר מעולה. מה אכפת לי באיזה ריר עושים את זה? ריר מעולה, יותר לא משנה. אבל קוביית שוקולד מריר, זהו, זה מה שיש. אם עשו ממש מעשה טוב, 2 קוביות, אבל עדיין נפתחנו עד כאן. מה יקרה אם אני אתן להם פעם אחת אפילו איזה טובלרון משהו? נראה לכם שאני... אני אוכל... מי רוצה שוקולד מריר? אבא, אבא, תשחרר את הדברים הכבדים. ברגע שאדם נחשף לגירוי גבוה יותר, קשה לו להסתפק בגירוי נמוך יותר. זה אחת הבעיות של הלמחם, שכל הטכנולוגיה של היום, אתה חשוף לגירויים וכדומה, סרטים. הסרטים לא ילכו אחורה הרי. זה תמיד יהיה יותר אגרסיבי, יותר עוצמתי, יותר תלת מימד. יש כבר 7 ממדים. לא יודע, כאילו, הכיסאות יזוז לך, יש פוצח חמם על הפנים. כאילו, מה... מה עוד יכול להיות, באמת, עוד 5 שנים, לך תדע, אה? 20 ממדים, תופסים אותך, לא יודע, ניתוחים, לא יודע מה זה, לך תדע. זה חייב להיות, הרי לא? אתה בא לסרט חצי מימד? איך הביתה, כאילו, בוא נראה צ'רלי צ'פלין, תמיד תרצה יותר, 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 וזה הבעיה. אתה אף פעם לא תגיע לסיפוק. לכן הוא אומר, ברור שגרס לא הספיק לי. אז בשלב מסוים, אתה יודע, פתאום הצלצולים חזרו לי. אמרתי, זה לא עובד. אז בוא נעשה משהו יותר חזק. אחרי זה יותר חזק, ויותר חזק, עד שאתה מוכר את הנשמה שלך לשטן. כי אתה נהיה משועבד לדבר הזה.
ואתה תהיה מוכן למכור את אמא שלך אפילו, חס ושלום. רק כדי להשיג את מה שאתה מרגיש שאתה צריך. במקרה הזה, אם שלא נפטרה, אז הוא כבר לא יכול, לא משנה. סתם, זה ביטוי, כן. איך מפסיקים את זה? איך מפסיקים את זה? זה לא פשוט, אתה יכול להיות, תעזוב את זה, תעזוב את זה, אתה לא שזה הורס לך, תעזוב את זה! זה כמו אדם נחל, להגיד לו, זרוק את הכיסא לגלגלים, הוא ייפול, זה לא שייך, הוא תלותי בזה. יש כמובן, צריך ללמוד את זה, זה לא על רגל אחת פה, אנחנו פה, כאילו אנחנו פה מבינים מה שנקרא. אבל בראש ובראשונה, תן לי סיפוק אחר. תן לי משהו משמעותי אחר, שאני אעסוק בו. ואז אני אוכל לעזוב גם את הדבר הזה. הפרני אלוקים, לך על כיוון של אפרים. עשה טוב, תן לי להתמקד בטוב. ואז הטוב הזה ייתן לי משמעות, ייתן לי סיפוק, ייתן לי אולי משהו אחר. ולאט לאט אני אוכל לעזוב את הסור מרע. ולכן העבודה שלנו, בדור שלנו, זה באמת לחפש את העשה טוב. אחרי זה יהיה לנו את הכוח ומתעסק עם הסור מרע. דבר ראשון. דבר שני. חזל אומרים דבר מקסים, מרגש. אתה יודע למה מברכים את הילדים שלנו, ישמחה אלוקים כאפרים כמנשה? אתה יודע למה? כי יאמר לזכותם של שניהם. כאפרים, למרות שברכו אותו ביד ימין, הוא לא התגאה. ומנשה, למרות שברכו אותו ביד שמאל, הוא לא קינה. לא קינה, איך אומרים את זה? קינה או קינה? קינה? אין בעיה. מי אמר? חשבת, לא נותן לך. הוא לא קינה. וזה גדולה, שימו לב טוב. כי אפרים, אחרי שיעקב ברך אותו, הוא יכל להרגיש כאילו, אוי, תבא ברך אותי, יד ימי, נשק תאי. תכבד את אח שלך עכשיו, תכבד. לא, שב בשקט. קיבלת מתנה? אין בעיה, שב. אין הברכה שרויה, אלא הדבר הסמוי מן העין. יצא משהו טוב? אל תתחיל, טה-טה-טה-טה-טה-טה. להפך, רק הורס לך, חמוד שלי, רק הורס לך. ולכן אפרים לא התגאה, ויותר מזה, מנשה לא קנה. אנחנו אנשים קנאים. קנאים. אני אתן לכם שתי מחקר שראיתי, שעשה אותו פרופסור דניאל גילברט, מהרווארד יוניברסיטי. אוניברסיטת הרווארד, דניאל גילברט, עשה ניסוי מעניין, לקח שתי קבוצות, הציע לכם עבודה. העבודה הראשונה, שימו לב טוב, אתם הולכים להרוויח בה 10,000 שקל לחודש, אבל כל השאר שעובדים איתכם ירוויחו 11,000. זה עבודה אחת. עבודה שנייה, אתם להרוויח 90,000, סליחה, 9,000, וכל השאר 8,000. איזה עבודה אתם רוצים? אז בדרך כלל שאומרים, לא, 9,000 אני רוצה. למה? כי עצם זה שאני ארגיש שאני פחות מכולם לא מתאים לי, אוקיי? למה? למה כולם מרוויחים 11? למה? למה? זה קשה לי להרגיש את זה, ואני 10,000. מה אכפת לך? אתה מרוויח יותר אבל, אתה מרוויח יותר מפה. נכון, פה אני בטופ. אדם קנאי, אכפת לו. אכפת לו מה יגידו עליו, אכפת לו איך הוא ייראה בעיני החברה, פחות אכפת לו מה יש לו בפנים. זו נקודה מאוד חשובה, אני אומר לכם. זו נקודה מאוד חשובה מכיוון שזו הגדולה הייתה של באמת של מנשה, לא קינה. כל אחד קיבל משהו... הבת שלי חזרה השבוע עם איזשהו משהו יפה מהבית ספר, וזה מאוד ריגש אותי, כי דווקא השבוע קראתי את הסיפור הזה במקור אחר לגמרי, אולי גם קראו את זה, אבל... מורה בכיתה בארצות הברית, לקחת התלמידים שלה, זה הכיתה ת', ואמרה להם, תכתבו שמות של הילדים, וליד כל שם, כל אחד יכתוב משהו טוב על הילד הזה. משהו מיוחד אליו. תכונה מיוחדת על הילד, הילדה, משהו מיוחד עליו, הספציפי עליו. כל אחד ישב עם הרשומה של התלמידים, והתחיל לרשום. הילד הזה הוא היפיוף של הכיתה, זה החכם של הכיתה, זה המצחיקן של הכיתה. כל אחד כאן, אנחנו ממש, את הדמות בשבילי להרצה, כי אני מאוד מעריך אותך, אני רואה אותך. כל מיני דברים כאלה נחמדים, כל אחד כתב על השני, יפה. המורה לקחה את כל הדפים לאחר מכן, גזרה אותם, ולמחרת בבוקר הביאה לכל אחד דף, כאשר השם שלו למעלה, וכל מה שאמרו עליו בצדדים. הרי להבדיל, להבדיל, היום אנשים לפעמים מתאבדים בגלל שיימינג הרי. מה זה שיימינג? הכוונה שמישהו עשה טעות או לא טעות, לא משנה מה, ואתה יודע, היום בעולם האינטרנט, כל אחד קורא אותו. קורא אותו! עכשיו, מה אכפת לך? מי כותב שמה? מי כותב שמה? כל זה הכי פרחי עם נזלת. מה אכפת לך ממנו? לא אכפת. הוא יראה את התגובות, אוי, תימן, אוי, אוי, אוי. מה אכפת לך? מי אלה בכלל? דפדף אותם, תאמין לי עוד חודש ישכחו, תאמין לי משהו חדש, עזוב אותך. לא. ככה, זה מאוד קשה, אישה, ואה, נהרס לו החיים. אכפת לנו, אכפת לנו, אין מה לעשות.
אז להבדיל גם ההפך. תגיד משהו טוב. תגיד משהו טוב. אז ככה מורה עשתה, ואתה רואה שהיא חילקה את הדפים אחרי שבוע, אחרי שיומיים, לא יודעת, שהיא חזרה מהבית, נתן לכולם את הדפים, וכולם מסתכלים על הדפים, וכל עד יום, זה מדהים, זה, תודה, תודה לכם, תודה לכם. וכולם הרגישו מה זה טוב, פתאום היה כזה אהבה ואחווה, שלום ורעות נהדר. אחרי 3 שנים פרצה מלחמת וייטנאם, זה היה אז, אחד התלמידים שלה נהרג במלחמה. היא באה לנחם את המשפחה. וכשהגיעה לנחם את המשפחה, אז האבא אומר למורה, את לא המורה של... לבן שלי מקטטט, אומרת לו, נכון, אני אמורה. אז מה, אני רוצה להראות לך משהו. היא הלכה לחדר, הוא הלך לחדר, הביא את הארנק של הבחור, שנהרג לצענו הרב, ומוציא מהארנק פתק כזה, מקופל לכמה... פותח את הדף הזה, וישר רואה שזה הוא מאז. זה הפתק הזה, הדף הזה מאז. הוא אומר לה, תדעי לך, הוא היה שומר את זה בארנק שלו. כל מי שהיה תקופה קשה, הוא היה מסתכל על זה. מסתכל על זה, זה מחזק אותו. אז היו עוד תלמידים שם מהכיתה שבאו לנחם. כל אחד אמר, אתה יודע, גם לי יש את זה. אתה יודע, גם אני לא זרקתי את זה. וזה מדהים, כאילו, מה אכפת מה? זה אמרו עליי בכיתה ת'. לא, אדם רוצה להרגיש, אני שווה, אוהבים אותי. כדי שאני לא אקנה במישהו אחר, אז תרים אותי. תרים אותי. ומצד אחד, אל תתגאה במה שיש לך. כי אם אתה מתגאה במה שיש לך, אז ממילא אתה מעורר קנאה עליך. ולעורר קנאה, אני אומר לך, זה מסוכן. כי זה המושג שביהדות נקרא עין הרע. ועין הרע זה מציאות, אני אומר לכם. זה לא סתם. אדם חס ושלום, שלא יהיה לאף אחד מאיתנו בחיים, שלום על ישראל. אבל זה קורה. לא היום, זה קורה. איזה סבתא רבא אחת הגיעה לבית אבות. אז שאלו את החבר'ה, את הבנות שם, איך פה? אמרו לה, סוף הדרך. בסוף הדרך, כאילו, זה קורה בסוף. זה קורה בסוף. ואני אומר את זה לעצמנו מכיוון ש... עין הרע ברגע שאדם מצליח יותר מדי. או נקרא לזה ככה, נגדיר את זה, הכל התבלטות מיותרת גוררת עיניים. התבלטות מיותרת. אל תשבח יותר מדי שאתה מצליח, אל תדבר על זה יותר מדי, יצאת עם איזה משהו, אתם תראו, לפעמים אדם מצליח מאוד, דווקא שמצליח מאוד, בום, משהו קורה. משהו קורה. לא יודע, פתאום סגרת איזה סטארט-אפ, פתאום איזה משהו, יצאת עם איזה משהו, בום, אז זה קורה. בום, נפילה. לפעמים זה עין הרע. אז אנחנו לא, עכשיו אין לנו איך ניצלים מעין הרע, זה כבר צריך שהוא בפני עצמו, אבל בגדול, אם אתה תהיה עם עין טובה, תפרגן לאחרים. אל תחפש את הרע באחרים, בזאת השם מידה כנגד מידה יסתכלו עליך. אז אנשים לא יהיו צרים אליך. אם אתה תהיה צר אצל הרכב, למה הוא מצליח, למה הוא שלו ככה, איך זה יכול שלו כזה רכב, מה קרה, מה, מאיפה, זה תמיד ירושות הכל פה. עזוב, אם אתה תהיה יותר ככה מפרגן, אני אקצין לכם את זה. יעקב, יש לו ערך 12 ילדים. אחד הבנים, בני זקונים שלו, זה יוסף. הוא צ'יפר אותו קצת יותר. קצת יותר. נתן לו קטונת פסים, הוא היה בן זקונים שלו. האחים קינו בו. קינו בו. הם קינו בו שוב, אנחנו לא יכולים להעביר ביקורת עליהם, אנחנו לא יכולים להבין מי זה ומה השיקולים שלהם בדיוק היו, אבל הם מחליטים לזרוק אותו לבור, מוכרים אותו לישמעאלים. הילד עובר התעללות פיזית, נפשית, מה שתרצה. הוא היה 12 שנה בכלא, ואז מגיע שהם נפגשים. תחשוב איזה פגישה זה יכלה להיות. פוגש אותם אחרי 22 שנה. 22 שנה. 22 שנה שהוא מה שנקרא בתוך בלב. מלא עליהם, מלא. עכשיו הוא המשנה למלך. הם באים, הם לא יודעים שזה הוא. האחים שלו לא מכירים אותו. לא מכירים אותו. וכאילו שלום אחד שלא הכירו אותו, זה אח שלהם. זה 22 שנה, הוא לא גידל זקן. זה גידל זקן. אבל איך לא זיהו אותו? בוא, איך לא מזהים את מה? זה אח שלהם. והוא מטרטר אותם, תחזרו, תלכו, תמכרו. איך לא מזהים אותו? אלא, תבינו את זה, אנחנו לפעמים עיוורים. עיוורים, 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 עיוורים. אדם לא רואה, לא רואה, הוא נגוע, נגוע. הרי אם עכשיו יוסף עומד מולם, סימן שכל מה שמסועל שם טעו. טעו בגדול! אתה יודע איזו עוצמה צריך לעמוד ולהגיד, חבר'ה, טעיתי? לכן אנחנו נקראים יהודים, בגלל שהוא בפרשה של מברכים את יהודה, אתה יהודוך אחיך. יהודה היה מסוגל להודות בטעות, זהו, זכה בהכל. להיות מסוגל להגיד, בא לחבר'ה, טעיתי. אז הם, צריך להבין אותם. אבל מה עם יוסף? אני אקרא לכם מה שהאור החיים הקדוש כותב, כדי שניקח את זה אנחנו לחיים שלנו. יוסף אומר להם, שהוא מתגלה אליהם, אני יוסף אחיכם. אז איזה יוסף אתה? אם לא אחים. כאילו, מה אתה אומר?
כביכול, מה זה אני יוסף אחיכם? אומר האור החיים הקדוש, שזה אחד המקובלים, אומר, אני יוסף אחיכם, פירוש, מתנהג עמכם במידת האחווה, וכאילו לא היה הדבר ההוא. כאילו לא היה הדבר ההוא. לא קרה כלום, חבר'ה, לא קרה כלום. לא מחרתם אותי, לא זרקתם אותי בלבור, אין בעיה. חכו, מלתי. לא, שום דבר. מנקה לגמרי, כאילו זה לא היה. ויותר מזה אומר, הוא ממשיך הרי, אשר מחרתם אותי, לומר שאפילו בזמן המחר, לא קעתה אין האחווה ממני. זה, תבין, מלאכים מלא אדמות. אבל עבורנו שיעור, חבר'ה. תבין, אז אדם פוגע בך, עושה לך, מעליל עליך, מוכר אותך. כי בכל אדם רגיל, אך 12 שנה בכלא, רק מתכנן איך להתנקם בהם. הרי בכלא הוא פוגש חבר'ה טובים הרי. קשרים זה תמיד טוב, חבר'ה. שולח להם חבר'ה, שידפקו להם בדלת. מה הבעיה? שום דבר. רגישות, איפה... מישהו סיפר לי שהם... קורה פה. מישהו סיפר לי על ילד בן 10, נכנס לקפיטריה בארצות הבריטים, זה נכנס לקפיטריה, זה לפני שנים כבר. מלצרית מגיעה, מה אתה רוצה להזמין? אומר לה, כמה עולה גלידה עם כל התוספות? אז היא אומרת לו, זה 50 סנט. אז הוא מוציא את הכסף מהכיסים, ילד בן 10 מתחיל לספור את הכסף. אומר לה, וכמה זה בלי תוספות? אז היא כבר הייתה עצבנית. למה, נו, יאללה, אתה מבין? ויאללה, הלחץ שאנשים רצו שולחן, וכאילו, מה אתה היית ישבתי ליד בן עשר? מה היית ישבת לי פה? אז אמרו לו, זה 35 סנט, בסדר? אז הוא פעם מתחיל. הוא אומר לה, אז אני אזמין בלי תוספות. טוב, היא חוזרת, שמנו את הצלוחית, והיא הולכת. כשהוא סיים לאכול, הוא הלך. היא באה לפנות את השולחן, היא מנקרת הצלחת, ואז היא רואה שהוא השאיר לה טיפ 15 סנט. זאת אומרת, היה לו מספיק לאכול עם כל התוספות, אבל הוא רוצה להשאיר לה טיפ. אז הוא ויתר. מן הסתם, זה עושה משהו לבן אדם. קצת לחשוב על השני, בסדר, הוא לא התנהג אליך יפה, הוא לא עשה לך כאילו... טיפ? בחיים לא, תאמין לי. ויש כאלה... אתה מקרב אותי לתאילנד, לא יודע, יש כזה... עוד כמה טיפים אני בתאילנד. שים לה 100 שקל, שתלך כבר... לא. אתה רואה? קצת רגישות, אני אומר את זה לעצמנו, קצת רגישות. קצת רגישות. אז מצד אחד, זו נקודה מסוימת שאנחנו צריכים להתחזק בה, שיעקב, שיוסף, כשהוא פוגש את האחים, הוא מוכה למחילה גמורה. זה גם הסיבה שיעקב, שהוא מברך את הילדים, מיישב אפרים, הוא שם את היד ככה, למה? אתה רוצה לברך את... סובב אותם! תגיד לי, יוסף, שנייה, תביא אותם הפוך. בוא, אתה לפה, אתה לפה, עכשיו, בסדר. למה עושה להם ככה? אתה רוצה לברך את אפרים כאילו הוא הבכור? שנה את הסדר. בוא שנייה לפה, מנשת, זו שנייה, דקה, תעמוד פה. למה הוא לא שינה את הסדר? גם אם אתה רוצה לעשות... אל תפגע בשני. אם הוא יסורת לנו, זה יפגע בהם. זה כבר יהיה ממש... תעשה אותם, יבחינו, יבחינו, לא יבחינו, לא יבחינו. אל תעשה את זה, כן. תתחשב. תתחשב בכבוד הזולת. לכן הדבר האחרון מבחינתנו, היה פעם איזה מלך אחד שהוא קבע שמי ששר שמורד בממלכה או אומר משהו לא שצריך, זורקים אותו לכלבים. לא, 10 כלבי דינגו כאלה מאוסטרליה, כלבי טרף כאלה. שר אחד פיק 6. אמר לו, אתה אף לכלא, אתה אף לעל כלבים. השר אמר לו, תקשיב, 10 שנים אני משרת לך בנאמנות. מה? מצטער? לכלבים. אז אמר לו, השר, תן לי 10 ימים. 10 ימים. בסדר, להיפרד מהילדים, האשתי, 10 ימים. שירת לך 10 שנים? תן לי 10 ימים. אמר לו, בסדר, 10 ימים יש לך. ב10 ימים האלה, השר הזה הגיע לשומר הכלבים, ואמר, אכפת לך שאני אהיה עם הכלבים? אני רוצה להאכיל אותם, הבאתי לי כמה ממתקים וזה. והוא התחיל כלל להאכיל אותם. בשר, ניקה להם, שיחק איתם, שפריץ להם מים. 10 ימים היה איתם. אחרי 10 ימים הגיע גזר הדין, המלך אומר לו, יאללה, לכלבים. פוף, זורק אותו. איך זורק אותו לכלבים? כל הכלבים, המלך עמום, איך זה יכול להיות? קורא לו, אומר לו, איך זה יכול להיות? אומר לו, השר, תקשיב טוב. אני 10 ימים שימחתי את הכלבים האלה, והם לא שכחו לי את זה. אתה עבדת בשבילך 10 שנים ושכחת את זה.
לפעמים אנחנו שוכחים דברים אלמנטריים שמישהו עשה לנו. מקבל את זה כמובן מאליו. מה? סליחה? תגידו לה שהתחתנתי איתה בכלל. אני אומר את זה לעצמנו מכיוון ש... מבדיחה לא צוחקים פעמיים. אבל יש דברים שבוכים מהם עשרות פעמים. עשרות פעמים. עוד פעם נזכר בזה ועוד פעם. איך הוא עשה לי את זה ולמה הוא עשה לי את זה. ולכן אני אומר את זה עצמנו, שאדם צריך טיפה, טיפה להתעלות. בוא נרים את עצמנו. Detachment זה נקרא באנגלית. התנתקות. בוא נתנתק. נתנתק למטה, מהעצבות, מהקושי, מהדיכאון, מהריזנטמנט, כאילו, הרוע הזה, מהקנאה. תתנתק, תתנתק, חמושי. תרים, תרים את עצמך קצת. קח אוויר, תתנתק. למה? אתה יודעים למה? מכיוון שאני אומר לכם עוד פעם, אדם בטוח שהוא עושה טעויות בחיים, ולמה עשיתי ככה? איך הם ניסוי שעשו בארצות הברית? מה אתם תגידו? לקחו שתי קבוצות. קבוצה אחת הכנסתם לחדר והיה טאפו צ'יפס בצלחת. קבוצה שנייה גם, טאפו צ'יפס בצלחת. ביקשו מהם, לפני שנוכלו את הטאפו צ'יפס, תדרגו מ-0 ל-1, כמה לפי דעתכם אתם תהנו מהטאפו צ'יפס. אחרי זה תאכלו, תאכלו. כמה באמת תהנו מהטאפו צ'יפס? מה ההבדל בין שתי הקבוצות? שימו לב טוב. קבוצה אחת, ליד הטאפו צ'יפס, היה שוקולד. אבל שוקולד... זאת אומרת, כשהם באים לאכול את הטאפו צ'יפס, הם זווית העין רואים את השוקולד. קבוצה שנייה, ליד הטאפו צ'יפס, היה קופסאות סרדינים, טונה. בלי לפגוע, חס ושלום, אני גם אוכל כאלה דברים, אבל... צריך חלבונים, אתה יודע. בכל זאת, סרדינים. ואז שאלו אותם לפני כן, לפני שהם אכלו, לפי דעתכם, מה רמת ההנאה תהיה לכם מהטאפו צ'יפס. אז אלה שהיה להם את השוקולד ליד, הם היו בטוחים שאנחנו נהנה, שתיים. כי הם אוכלו, איך, טאפו צ'יפס. שוקולד. טאפו צ'יפס. שוקולד. אז מילה, לא, לא יהנה מזה בכלל, זה אפילו אני אצטער שאני אוכל את זה. הקבוצה השנייה, שאכלו את הטאפו צ'יפס עם הזווית העין סרדינים, הם היו בטוחים נהנה, 8. טאפו צ'יפס, לא סרדינים, טאפו צ'יפס. אחרי שהם אכלו, הרמה הייתה אותה רמה. אותה רמה, תקשיבו טוב, אותה רמה. למה? כי אדם, שימו לב טוב, אני אספר על עצמי. כשאני הייתי ילד קטן, אני הייתי בטוח שהנורה במקרר תמיד עובדת. חשבתם על זה פעם? הייתי בטוח, יש כאלה, מה, זה לא תמיד עובד? לא, זה אף פעם לא עובד. כשאתה פותח זה עובד, אוקיי? למה אני אומר לכם את זה? שימו לב טוב, מה הרעיון של זה? אדם עושה החלטות בחיים. בחירה. וכולנו בוחרים כל הזמן. כל הזמן. כל יום. יש בחירות יותר חשובות, פחות חשובות. כל אחד מאיתנו תמיד בוחר. תמיד. ואז, כשאדם בוחר, אחרי שהוא בוחר, הוא אומר, כן, אבל חבל שלא בחרתי את הזה. ויותר מזה הוא חושב, שאם אני אבחר באלף, כל החיים אני אצטער למה לא בחרתי בבית. וזה לא נכון. תדעו לכם. אתה לא תחשוב כל הזמן, לא בחרתי בבית, למה לא בחרתי בבית, למה לא בחרתי בבית? אתה לא תחשוב על זה. יכול להיות שמדי פעם תחשוב על זה. אבל אתה תהיה כל כך שקוע בהווה, שלא יעניין לך דברים אחרים. וזה נכון להמון דברים, כי אדם מפחד מהעתיד שלו. פתחנו ואמרנו דאגות. אדם דואג, כן, אבל רב, אם אני אתחתן איתה, אולי כל מה אני אחשוב למה התחתנתי עם האי, או אם בחרתי בית מסוים, או בחרתי עבודה מסוימת, למה לא עשיתי את זה? אתה לא תחשוב על זה בכלל. כי זה כולך יתפוס אותך, ההווה, שאין לך זמן לחשוב על הדברים אחרים. ברור כמו המקרר, אם תפתח את המקרר, הנה האור. אבל באופן כללי אתה לא תפתח את המקרר כל הזמן. יש פה אור, אין פה, אין פה. אתה תהיה שקוע בהווה. לכן אני אומר לכם, שחררו את העתיד. שחררו את העתיד, אל תחשוב עליו אפילו. שיגיע, אתה תסתדר, ואתה תראה שזה תופס אותך. וכמו שאמרנו, יש adaptation, it's called in English. הסתגלות. הסתגלות, אני אומר לך, לכל דבר אתה תסתגל בסופו של דבר. גם לדברים רעים מסתגלים, גם לדברים טובים מסתגלים. זה לא משנה, אתה חושב שישתנו לך החיים, כי לא, אתה תעבור את זה חמוד שלי, הכל יהיה בסדר. מצד שני, גם אתה תתרגל לדברים טובים. לכן תנסה להחיות עצמך, אם זה זוגיות, אל תחכה לילדים שישתחררו. כי עד אז כבר. תחפש את ההווה הטוב, תחפש את ההווה הטוב, תחפש את ה...
את האור עכשיו, לא בקצה המנהרה, את האור עכשיו. זה מה שאנחנו יכולים לאחל לעצמנו, שהאלוקים ישים אותנו כאפרים וכמנשה. שמצד אחד, הם חיו במצרים, הם לא התפעלו מכל מה שהיה מסביב, לא מעניין אותם. מצד שהוא לא מקנה, זה לא מתגאה. מצד שלישי, כל אחד מבין, יש לי שליחות אחרת בעולם. ואם אני מצא את השליחות שלי, אם אני אעבוד בנתינה, אני אעשה משהו טוב לחברה, אני אוותר, ואם זה אני מסיים לכם, שנתנו סטודנטים, כל אחד היה לו שטר של 20 דולר. ואחד אמרו לו, אחד אמרו, לך תבזזו על עצמכם, תקנו מה שאתם רוצים. קבוצה שנייה אמרו להם, תתנו את ה-20 דולר למישהו אחר. מי נהנה יותר מה-20 דולר? בבקשה, תנו לי. סתם, סתם. סתם. נכון? כשאתה תהיה... נכון, אין בעיה, זה טוב, זה אגואיזם חיובי, העולם עובד על אגואיזם. הרי המוכר במכולת לא אכפת לו איזה הכשר או מה, הוא מביא את זה בקריאה שהוא רוצה שיקנו אצלו. אבל האגואיזם זה משרת את כולנו. ככה העולם בנוי. מתן וכך, רק אנחנו, אם רוצים להיות מסופקים יותר, מאושרים יותר, תהיו עסוקים יותר בנתינה, יותר בחיזוק, פחות עסוקים בעצמנו. ככל שנהיה עסוקים יותר בעצמנו, הנפש לא תמלא. נהיה עסוקים באחרים? אולי כן. שנזכה לך להאמין, אמן כדי רצון.